שלחתי לכם בקבוצה את החומר על אהבת צמתיונים, מי שלא ראה, מי שלא ראה אתכם יכולה לפתוח שם את הקובץ, כמו שהכתבתי בהדרכה קודמת. היום אנחנו מתחילות את ההדרכה בנושא שהוא מאוד מאוד רחב, מאוד גדול, מאוד נפוץ, אני בטוחה שכל אחת מאיתנו נתקלת בזה בקליניקה בלי סוף, וזה ילדים על הספקטרום, הפרעות קשב וריכוז. חשוב מאוד מאוד לציין שהספקטרום האוטיסטי הוא ספקטרום רחב, עם בעיות ריכוז, בעיות קשב, בעיות התנהגות, ומגיע עד לקצה של האוטיזם ובעיות תפקוד. הנושא הזה של ילדים על הספקטרום הופך להיות מאוד מאוד נפוץ, גם, וכמובן סיבה שמרבים לדבר עליה היום, זה האבחון יתר. זאת אומרת, כל ילד שההורים יש להם כסף, יקשו לאבחון, וימצאו כמובן איזושהי לקות. אני טוען שלכל אחת מאיתנו, גם כל אחת מאיתנו שנמצאת כרגע איתי במפגש, יש איזושהי הפרעה. אצל אחת זה יכול לבוא בקלמזיות, אצלי זה יכול לבוא בכיוונים ימין ושמאל, אצל אחר זה באמת היכולת לראות סרט עד הסוף, אבל לכל אחת מאיתנו, לכל אחד מאיתנו יש הפרעה, ואני בטוחה שאם בילדות שלנו זה היה, האבחון היה משהו כל כך זמין, אז גם היו מאבחנים אותנו ומטפלים בנו, ולשמחתנו הרבה לפחות זה נחשף מאיתנו כל התרופות הנוראיות שאנחנו תכף נרחיב עליהן. הדיבור. אז יש לנו א' כל בעיה של אבחון יתר, זה הדבר הראשון. הדבר השני שקושרים מאוד היום את ההפרעות על הרצף האוטיסטי לנושא של החיסונים. פה יש ויכוח עקוב מדם בין המערכת הממסדית לבין הרפואה האלטרנטיבית. אני כמובן לא אכנס לזה כרגע, אבל כמי שמעורה ומעורבת בנושא הזה, אני יכולה להגיד לכם שהעדויות הן כמעט חד משמעיות, וכל אחת תבחר לעשות עם המידע הזה, יש אתרים יהודיים, וזה לא נושא ההרצאה שלנו היום. הנושא השלישי, כמובן, כמובן, זה הנושא של התזונה. תזונה היא עתירת סוכר, קמח לבן, קוקה קולה, זאת אומרת, יכול לבוא אל הילד לטיפול, לפני החלטה של ההורים ושל המורים לתת ריטלין, ואני יושבת ואני רואה שהילד הזה לא שותה מים, אלא שותה 2.5 ליטר קוקה קולה ביום. לא היה אף אחד במערכת, לא המורה, לא ההורה, לא הפסיכולוגית ולא יועצת בית הספר, שחשב באיזושהי צורה לקשור את השתייה המטורפת הזו של סוכר ושל קופאין לעצבנות ולחוסר שקט של הילד. אז כמובן שהנושא של התזונה, רגישויות למזון, בהרבה מאוד מקרים יכולים להתבטא בהפרעות על הקשר האוטיסטי. ארגון בינלאומי גדול מאוד, שנקרא ארגון DAN, D-A-N, זה רופאי ילדים שמתמחים בטיפול בילדים על הרצף, קושר באופן גורף בין אוטיזם להימצאות של מזהמים, קנדידה ופרזיטים, לבין רגישות לגלוטן וחלב, שזה כמובן מזין אחד את השני, לבין אוטיזם, ויש להם פרוטוקול טיפול קבוע שכולל כמובן ניקוי והימנעות מהמזונות הספציפיים האלה. כמו שאמרתי גם בהדרכה קודמת, אחד המחקרים הגדולים ביותר בתחום נקרא מחקר דנמרק, ששם במשך שנתיים השתילו חיידקים ידידותיים בילדים על הספקטרום, בלי לעשות שום פעולה נוספת, והיה שיפור דרמטי במצבם אחרי שנתיים. מה בעצם היכולות של החיידקים? החיידקים פועלים בשני מישורים עיקריים. אחד, זה הורדה של התגובה לאותם מזונות אלרגנים, ושתיים, פינוי של מזהמים מהמערכת. כמובן שיש עוד אין סוף מחקרים, אני יכולה להגיד לכם שהיום קושרים גם בין הפרעות חרדה
אצל ילדים עם נשאות של וירוסים, בעיקר ממשפחת ההפס, ואתן צריכות להיות מאוד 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 ערות לנושא של מזהמים, כשמגיע אליכם מטופל על הספקטרום. זאת אומרת שהרבה לפני האומגה 3 והמגנזיום והוויטמיני B, קודם כל לשקם את אוכלוסיית החיידקים במעיים ואת ריריות המעי. הרחבנו על זה בהדרכה הקודמת. רירית מעי בריאה ואינטליגנטית לא הייתה מאפשרת לאותם מזהמים, לאותם צבעי מאכל, לאותם חומרים אלרגנים, לחדור בקלות כזו את ריריות המעיים לדם ולעבור את מחסום המוח ומערכת העצבים. לכן אין מצב שאתם מתחילות לטפל בילדים על הספקטרום בלי להתנהל לפי איזשהו פרוטוקול קבוע שמתחיל בהשתלת חיידקים, כאשר אנחנו מכירות ונכיר היום את הרנג' של החיידקים שעומדים לתשתכן, משנות את התזונה, מרפאות את הריריות, ורק בשלב מאוחר יותר משתמשות באמצעים לתמיכה במערכת העצבים. אוקיי, אני רוצה כרגע, כדי לחדד את הנושא הזה, לעבור איתכם על מוצרי הפרוביוטיקה שלנו, ולראות מה יכול להתאים למצבים הספציפיים האלה. אז אני פותחת את המסך של, של האתר שלנו, ואנחנו פוגשים כאן את מוצרי הפרוביוטיקה. הראשון זה האינט B1, זה המוצר הזה. האינט B1 זה פרוביוטיקה לתינוקות, מגיל 0 עד גיל שנה וחצי, שנתיים. בגילאים האלה של האינפנט, מאותו רגע שהוולד יוצא מהרחם ונחשף לעולם החיצוני, החיידקים הידידותיים שגדלים אצלו הם מזן ביפידום. עדיין... אתי, את נשמעת כל הזמן מקוטעת. אוקיי, אוקיי. כל הזמן זה מקוטע. מילה יש, מילה אין. זה רע מאוד. עכשיו יותר טוב, קירבתי אליי את הרמקולים. זה משתפר? עכשיו השתפר, בוא נראה שזה נשאר. חבל לי על כל חצי מילה שלך. תודה. אז ה-NP1 זה חיידקים שמיועדים מגיל 0 עד גיל שנה וחצי. אנחנו נותנות רבע כפית למניעה, או רבע כפית פעמיים ביום. מתי אנחנו נשתמש בפעמיים ביום? אצל תינוקות שנולדו בניתוח קיסרי. רגע, תחברו בבקשה את מי שלא על מיוט. אוקיי. את יכולה להגיד באיזה עמוד את? אני לא שומעת. איזה עמוד? איזה עמוד זה בקטלוג? אני לא יודעת, אני פותחתי לכם את את הדף קטלוג. יו, אני שומעת את עצמי בפסול. רגע. אין לי את העמוד כאן. I'm sorry. אינט B1 בקטלוג יהיה די בסוף, הוא יהיה בעמוד 117 בקטלוג. אוקיי, אז כמו שאמרתי, באינט B1 אנחנו משתמשים באופן קבוע וגורף לכל תינוק שנולד, אבל אז אנחנו משתמשים בכמות של רבע כפית פעם אחת ביום. מתי אנחנו ניתן פעמיים? אנחנו ניתן פעמיים אצל תינוקות שנולדו בניתוח קיסרי, או אצל תינוקות שלא יונקים, וכמובן ובוודאי אצל מי שקיבלה או קיבל אנטיביוטיקה. החיידקים האלה מותאמים למערכת העיכול של אינפנט, של תינוקות מגיל 0 עד גיל שנה וחצי. בסדר? המוצר הבא שאנחנו נפגוש... אם היה סיבוך בלידה, אז גם כן. את... פעמיים ביום. בוודאי, בוודאי יהודית, פעמיים ביום, בלי לחשוב בכלל אפילו. כל התינוקות, שמי שפיר, ירוקים, חמצן, לחץ, בוודאי. אבל ההמלצה הגורפת של ארגון הבריאות הבינלאומי הוא להשתית חיידקים אצל כל
תינוק שנולד. על אחת כמה וכמה במצבים שאני הזכרתי קודם. המוצר השני שכבר הספקנו להכיר זה הביו-אצידופילוס, זה מוצר החיידקים הקלאסי שלנו, הוא מכיל את הזנים אצידופילוס וביפידו, הוא מתאים לשימוש מגיל שנה וחצי עד 120, והמינון הוא בין קפסולה שאנחנו נחלק אותה לשניים, או קפסולה פעמיים ביום. אתן משחקות עם זה ממש לפי הצרכים שלכם, יש מצבים שאני אתן שתי קפסולות בערב, שתי קפסולות בבוקר, אחד ואחד, זה לא ממש משנה, גם לא ממש משנה, כמו שאמרתי בהדרכה קודמת, לפני אוכל או אחרי אוכל, הם עמידים. החיידקים של ביוקר נבדלים מחיידקים של חברות אחרות בשלושה פרמטרים מאוד מאוד מהותיים. אחד, מדובר על חיידקים מזן אנושי. החיידקים שמשתמשים בהם בחברות אחרות זה חיידקים שמופקים ממעי של בקר או ממעי של תרנגולות. שעם כל הכבוד להם, הם לא זהים למעי של אדם, ואין להם את הרצפטורים, אין להם את החיישנים שיוכלו לעשות התיישבות, קולוניזציה, מה שאנחנו קוראים, על ריריות המעי. ברגע שהחיידק הוא מזן אנושי, הוא נכנס לסביבה מוכרת, הוא יכול להתיישב, הוא יכול להתחתן, הוא יכול להתרבות, וזה היתרון המאוד מאוד גדול של שימוש בחיידקים של ביוקר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לתת אותם חודש, חודשיים, וחצי שנה אחרי הם עדיין יהיו פעילים במערכת העיכול. אין צורך לחדש אותם באופן קבוע, אלא פעם בחצי שנה אפילו, וזה עדיין יהיה יעיל מאוד. הפרמטר השני שמבדיל אותנו מחיידקים של חברות אחרות, והוא מאוד מאוד משמעותי, זה העמידות בחומצת קיבה. כל מוצרי הפרוביוטיקה של ביוקר עוברים תהליך ציפוי מולקולרי, לא הקפסולה, אלא המולקולה עצמה עוברת הליך ציפוי שהופך את החיידק להיות עמיד 24 שעות במיצי קיבה ובמיצי מרה ובחומצת קיבה. למה זה משמעותי? דיברנו על זה בהדרכה קודמת. התפקיד של חומצת הקיבה הוא בעצם ליצור סביבה חומצית שחיידקים לא ישרדו אותה. זה נקרא The Acidity Test, זה מבחן של מעבדה גרמנית בלתי תלויה, שבדקה מוצרי חיידקים שונים, והיחיד שנמצא עמיד בחומצת הקיבה ובמיצי המרה 24 שעות, זה מוצרי החיידקים של ביוקר. אז יש לנו את הפרמטר של ה-human strain, מה שאנחנו קוראים זן אנושי, יש את הפרמטר של חומצת הקיבה, והנושא השלישי הוא שמירה בקירור. מדובר בחיידקים חיים, הם נשמרים אצלנו בהקפאה, ואצל הלקוחות שלנו, החנויות או הצרכן הסופי, זה נשמר במקרר. זה מאוד מאוד משמעותי בתנאי מזג האוויר בארץ. תחשבו על החום ששרר פה שבוע שעבר, ועל חיידקים שעמדו בחנויות או נשלחו באוניות בחום של 40-50 מעלות, הם לא שורדים את החום הזה. הם לא שורדים את החום הזה, ויותר מזה, בתוך הבקבוק עצמו, בתנאי חום, מתפתחים זיהומים כמו חיידקי קולי או סלמונלה, מה שגורם למשרד הבריאות להסיר מוצרים מהמדף. אתי, יש לי שאלה. בבקשה. תגידי לי כמה זמן מקסימלי יכול להיות... שבועיים. שבועיים מחוץ למקרר. שבועיים מחוץ למקרר לא יקרה כמעט שום דבר, כי כשהמוצר הזה יוצא מאנגליה ומוצר על הבקבוק שיש 8 ביליון חיידקים בקפסולה, הוא יוצא עם 13, מתוך הנחה שתהיה איזושהי ירידה במספר החיידקים בדרך. אחרי שבועיים זה כבר פחות מומלץ, אבל אני יכולה להגיד לך שכשהבן שלי נוסע לדרום אמריקה גם לשלושה חודשים, אני עדיין מעדיפה לצייד אותו בביו-אצידופילוס, כי מה שיקרה זה פשוט בתהליך איתי ילך ויפחת, אבל עדיין זה יהיה הרבה יותר פעיל מכל מוצר חיידקים אחר. אין מצב שאני אכניס לפה איזשהו מוצר חיידקים של חברה אחרת. מבחינתי,
בתחום הזה של הפרוביוטיקה, אין בכלל ויכוח על העליונות המוחלטת שלנו, זה גם טכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת, עמידות של החיידקים, אם בסיגריות, אם מול מזהמים, וגם מול תנאי חום. אז הכרנו את ה-INT-B1, הכרנו את הביוצידופילוס, ובואו נכיר. יש לי שאלה. כן. אני, לגבי הטיפול בפרוביוטיקה. כן. במקרה של נניח הליקובקטר וכולי. הנה, אנחנו מגיעים עכשיו לזה. שבעצם, אז מה שהחיידקים של פרוביוטיקה, שהם עמידים מול הקיבה, אבל גם כן הם לא פעילים בקיבה. אז זהו, אנחנו בדיוק מגיעים. תראי, את הקדמת אותי במשפט אחד, ואני תכף סוגרת לך את הפינה הזו. יפה, תודה. הגענו לריפלית. תודה. תודה. הגענו לריפלית. ריפלית זה מוצר הדגל. של החיידקים שלנו, זה מוצר הנמכר ביותר בארץ, היקר ביותר מתוך מגוון המוצרים שלנו. אתם רואים, מסתכלים עכשיו על מוצר של שבוע טיפול, עולה 500 שקל או 900 שקל לשבועיים טיפול. אבל זה לא דומה לשום דבר שעשיתי עד עכשיו. המוצר הזה מכיל בסקיות 7 או 14 סקיות. בכל סקית יש 30 ביליון חיידקים חיים, ופעילים. יש פה 4 זני חיידקים, ואכן יש פה חיידק אחד, וזה המוצר היחיד שמכיל את החיידק הזה, שפעיל בסביבות הקיבה ובסביבה החומצית של הקיבה. ולכן זה המוצר היחיד שמתאים לטיפול בהליקובקטור פילורי, כמו שאני חוזרת ואומרת בהרצאות שלי. זאת אומרת, זה לא רק מספר וכמות החיידקים, אלא זני החיידקים. יש פה חיידק שעמיד בתנאי הקיבה. רגע, אני נתק את הטלפון, יש אתכם. אם אפשר אני בסדר. רגע. תחזיר. מה? זהו, אני ממשיכה רגיל. כולם שומעים אותי? כן. אוקיי, סליחה, זה משהו פה התנתק. אז דיברנו על הריפליט, וזו התשובה לשאלה שלך, גניה. בעצם זה המוצר היחיד שמתאים לטיפול במצבים של הליקובקטור פילורי. כן. אנחנו משלבים אותו עם הגס פלוס, שזה בעצם המוצר שמרפד את ריריות המעי, ועם הפרצידין, שזה זירי השקוליות, שיודעות לקטול גם את ההליקובקטר. את יכולה בקשה להגיד מה השם של זה? מה השם של המוצר? כן. את אמרת שיש בתוכו זן שכן... זן של חיידק, אני לא זוכרת את השם שלו כרגע, אבל... הוא מופיע על ה... ברשימת הרכיבים, כן, אני חושבת שהוא יופיע. דרך אגב, כל המוצרים מכילים פוז. זה אחד מהזנים של האצידופילוס כאן, אבל אני אוכל לבדוק לך את זה ולחזור, כי אני באמת לא זוכרת את זה בעל פה.
לקטובצילוס, ביפידוס, ביפידום. אתי, מה אמרת המוצרים? משהו עם פלוס אמרת, והיה קיטוע. תודה. אוקיי, יש לנו מוצר אחד שמאוד דווקא מתאים להדרכה שלנו היום, ונקרא MindLinks. אני פותחת אותו כרגע. לצערי הרב, המוצר הזה חסר במלאי כרגע, אבל חשוב לי לעדכן אתכם עליו. המוצר של ה-MindLinks בעצם יוצר לאחר שנבדקו 1,000 ילדים על הספקטרום האוטיסטי, וזה מאוד משמעותי מה שאני אומרת כרגע, ובעצם לאחר שהם נבדקו, ראו שמסתובבות אצלם במוח מולקולות שאמורות להיות אך ורק בתחום מערכת העיכול. זה בדיוק, בדיוק מה שאני מנסה להסביר כבר במשך כמה הדרכות. ריריות המעיים מאפשרות מעבר של חומרים לא רצויים, מהמעיל הדם, משם למוח, וזה אחד הדברים בעצם שמוציא אותם מאיזון וגורם לבעיות התנהגות מאוד מאוד קשות. המיינדלינקס מכיל את הפרוביוטיקה שדיברתי עליה קודם, איזן מאוד מאוד עמיד, וגלוטמין שבעצם מרפא ומשקם את ריריות המעי. אני מאוד אוהבת לעבוד במצבים האלה עם הפרמטרול, אם אתם זוכרים, דיברנו עליו בהדרכה קודמת, פרמביליטי, אותו מוצר שסוגר ומרפא את היכולת של ריריות המעי, לדעת מה עובר פנימה, מה יוצא החוצה, זה תמצית הבריאות שלנו, אני אחזור על זה כמעט בכל הדרכה, גם אם אני אדבר על דלקת פרקים או על אסתמה, הכל יכול להתחיל באותו שלב שבו רירית המעי מאפשרת לתולעת לחדור לזרם הדם שלנו, מאפשרת לפרזיט, מאפשרת לקנדידה ומאפשרת לחלבון לא מעוקל. ברגע שהחומר הזה עובר פנימה לזרם הדם, משם מתחילות הצרות הבריאותיות שלנו. אז הכרנו בעצם כרגע מספר זני חיידקים שהם הבסיס שלנו לטיפול בהפרעות קשב וריכוז. אי אפשר להתחיל טיפול במצבים האלה ללא השתלה של חיידקים, אני מאוד מבקשת שזה יהיה משפט הראשון שאנחנו נרשום בהקשר הזה. זה יכול להיות אינט ב-1 עד גיל 2, ביו-אצידופילוס בהמשך, או רפליט במידה ואנחנו מזהות מעורבות מאוד מאוד קשה של תולעים, פרזיטים או הליקובקטור פילורי. ואני חושבת שאנחנו כבר יודעות איך לזהות את המעורבות הקשה של הפרזיטים, זה יהיה חשק למתוק, זה יהיה גרד בפי הטבעת, פריחה על האור, כמובן מערכת עיכול בעייתית, כאבי בטן וכדומה. אוקיי, לא רואים את המצגת, בואו נראה מה אני עשיתי פה, רגע. או, יופי. כולם רואות הכל? כן, תעשו לי עם הראש, כן? בסדר. אוקיי, שאלות עד עכשיו. זאת אומרת, מגיע אלינו אותו ילד על הספקטרום האוטיסטי, מי במצב שהוא כבר מקבל טיפול, מי במצב שהוא לפני טיפול. השלב הראשון זה שינוי תזונה, ואנחנו עושות שינוי תזונה על בסיס תפריט קנדידה. משתילות חיידקים בהתאם למצב מערכת העיכול, כאשר עשינו איזשהו אבחון שבו שלנו עם הצעות של פרזיטים או קנדידה. אוקיי? מכאן אנחנו כבר יכולות להגיע ולטפל במערכת העצבים שלו. ועכשיו אנחנו בעצם יכולות להגיע לקטלוג, ואתם יכולות לפתוח את הקטלוג בעמוד 68. כאשר אני פה מלווה אתכם עם הקטלוג לאורך כל ה... כמובן, כל מצב שאנחנו באות לתמוך במערכת העצבים של תינוקות או מבוגרים או בוגרים, אחד הוויטמינים החיוניים ביותר זה יהיה ויטמיני B. אני מאמינה שכל אחת שעכשיו מקשיבה לי פה בהדרכה, יודעת את זה, אני מאוד אוהבת להשתמש בויטמיני B בטיפות, אני לא סומכת על הספיגה
של אותם ילדים על הספקטרום, 5 טיפות פעמיים ביום מתחת ללשון, זה ויטמיני B קומפלקס, זה נותן לנו את הבסיס, זה מעלה את העמידות שלהם במצבי לחץ, ואני יודעת שמערכת העצבים מקבלת את אותו מזון בסיסי וראשוני, שממנו היא יכולה להמשיך ולתפקד כראוי. יחד עם ה-B קומפלקס, אני משלבת ויטמין B6. ויטמין B6... לא שמעתי? מתחת או מעל הלשון? מתחת ללשון. ספיגה תת-לשונית, זה חודר ישירות לדם, הספיגה היא ברמה של 100%, מה שמאפשר לי מאוד להקטין את המינון, לא להעמיס על מערכת העיכול, ולהיות בטוחה שזה נספק פנימה. איך הטעם? אין לזה טעם כמעט. תודה. יחד עם הוויטמין B קומפלקס, אנחנו משלבות ויטמין B6. ויטמין B6, מה שנקרא בלטינית ויטמין המצב רוח, הטיפות יוצרו במיוחד לילדים על הספקטרום, מאוד מאוד מרגיע, מאוד מאוד מסייע בביסות החושי, משפר מצב רוח, מוריד רמת אלימות, רמת כעס, 5 טיפות פעמיים ביום תחת ללשון. ומשתלב עם הבי קומפלקס, אני לא נוטה... רגע, אני שומעת את עצמי כפול, מה קורה? הייתי, אני חושבת שמישהי נמצאת עם המיקרופון פתוח. בגלל זה? נראה לי. וכל פעם שמישהי משאירה, פשוט תשימי את מיוט על כולם. אני מאוד מבקשת מכולם להיכנס למיוט, בסדר? כי אחרת אני שומעת את עצמי כפול, וזה מאוד מפריע. הנה, עכשיו זה בסדר. הוויטמין B6, אנחנו נותנות אותו 5 טיפות פעמיים ביום, תחת הלשון. ומה שהתחלתי לומר קודם, כל מצב שאתן מחליטות להוסיף B2, B3, B4, B5, B6, ההמלצה שלי היא לשלב את זה עם הטיפות B קומפלקס, כדי לשמור על האיזון בתוך הוויטמינים באותה קבוצה. לא להעלות באופן דרסטי אחד מהם, בלי לתת את התמיכה הקבוצתית. השילוב של ה-B קומפלקס וה-B6 כבר ייתן לנו איזושהי ירידה ברמת התקפי הזעם, הכעס, העצבנות, ומאוד מאוד ישפר את המצב רוח. הטיפול הזה גם, השילוב הזה, מאוד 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 מתאים לקשישים עם בעיות שינה, לקשישים עם דיכאון, גם לנשים במצב של דיכאון. ה-B6, ברגע שתתחילו לעבוד איתו, אתם תראו, זה אחד המוצרים שפשוט להתאהב בו, כי הוא יוצר שינוי, הוא קל, הוא לא יקר, קל ליטול אותו, הוא לא איזשהו מוצר מאוד מאוד דרמטי, אבל הוא בהחלט, בהחלט, בהחלט מספק תוצאות מאוד מאוד יפות ברמה של התחושה הכללית של המטופלים והמטופלות שלנו. אז שוב אני חוזרת, כי אני חוזרת כי זה מאוד מאוד חשוב לי. השתלת חיידקים, שינוי תזונה, ויטמין B קומפלקס, B6, ואנחנו מתקדמות. אחר באותה לקיחה לקחת B קומפלקס ו-B6 באותה לקיחה? כן, כן, זה פשוט מתחת ללשון בשנייה אחת ואת ממשיכה הלאה. לגבי ה-B12, אני רוצה קצת להרחיב את הדיבור על B12 ואנחנו, כל הוויטמינים האלה גם יחזרו כשאנחנו נדבר על הנושא המטילציה. B12 יש לו יתרון עצום וגדול לפני שאר הוויטמינים, אפשר לעשות בדיקת דם לזיהוי חוסר, מה שקשה מאוד לעשות לגבי נוטריאנטים אחרים. יש חוסרים מאוד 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 גדולים באוכלוסייה של B12, בלי קשר לעובדה אם הם אוכלים בשר או לא אוכלים בשר, זה ממש ממש לא קשור. הבעיה עם ה-B12 היא לא שאנחנו לא משיגים אותו במזון, אלא הבעיה היא בפקטור הספיגה שלו ברמת הקיבה, הרבה בגלל סותרי חולצה, קנדידה, תזונה בלתי, תתקלו המון במצבים של אנשים שאוכלים בשר, ועם זאת יש להם חוסר מאוד מאוד גדול ב-B12.
מחסור ב-B12 בהרבה מאוד מקרים יתבטא דרך מערכת העצבים שלנו, אם בעייפות, הפרעות התנהגות, איזשהו חוסר שקט, רגליים קופצות, טיקים בעיניים, אז דפינטלי אנחנו נשלח כל מטופל או כל ילד או כל ילדה שמגיעים אלינו לטיפול עם בעיות על הספקטרום, אחת הבדיקות הראשונות בהחלט תהיה בדיקת B12. אתם יכולים לשלב גם בדיקה של אנזים שנקרא אמילאז, כדי ללמוד על מערכת העיכול ועל רגישויות למזון. אני חושבת שהנושא של ה-B12 מבטא באופן מאוד מאוד מובהק את היתרון ואת ההבדל בין לקחת ביוקר לבין לקחת חברה אמריקאית. ואני אשאל אתכם כרגע, כמה B12 יכול גוף של בן אדם לספוג ביום? יכולות לענות לי. בערך 300 מיליגרם. לא, הרבה פחות, תראו, בגוגנהיים... 25 מיליגרם. נכון, בין המקסימום, מקסימום של גוף של בן אדם יכול לספוג B12 ביום יהיה 40 מיליגרם. כשאתם נותנים חברה אמריקאית, כמה אתם נותנים מתחת ללשון? 1,000 או 2,000. נכון. זאת אומרת שכדי לספוג... הגוף לא סופג. הגוף לא סופג, זה החלק הקל. הגוף צריך לפנות כל יום 950 מיליגרם החוצה. זאת אומרת, אתן נותנות 1,000, 50 יספגו במקרה הטוב, ו-950 צריכים להיות מוסעים החוצה כל יום. זה הכבד, זה הכליות, זה הדם, זו הרעלה לכל דבר. כשאנחנו נותנות B12 של ביוקר, 5 טיפות פעמיים ביום מתחת ללשון, אנחנו נותנות 50 מיליגרם. אנחנו נגיע לתוצאות הרבה יותר טובות מצד אחד, מצד שני נחסוך מהגוף את כל העומס שבהשאה של הוויטמין הזה החוצה. להבדיל מהוויטמין B6 וה-B קומפלקס שאני אתן כמעט באופן אוטומטי, את ה-B12 אני אתן רק לאחר בדיקת דם שבה אני בודקת אם יש מצב של חוסר. 5 טיפות פעמיים ביום זה המינון המומלץ. אתי, יש לי שאלה קטנה, יש בעיה לקחת את כל ה-10 טיפות בבת אחת? כן, כי כמו כל ויטמיני B, מה של העודפים יופרשו בשתן. אז חייבים לפצל את זה. אומר, אני אוהבת לחלק ויטמין C, ויטמין B, כל המסיסי מים, העדיפות היא חד משמעית לחלק אותם ככל האפשר במהלך היום, המסיסי שמן זה פחות משמעותי. כן, אני פשוט אומרת, ילדים בית ספר וזה חוזרים בערב, כאילו אם אי אפשר... כן, אבל זה מאוד פשוט, לא, אין טעם. זאת אומרת, אם את נותנת פעם אחת ביום, תתני 5 טיפות, אין שום טעם. הבנתי, אוקיי. אותו סיפור את מבזבזת בעצם חומר. הבנתי, אוקיי, תודה. ואנחנו פוגשים כרגע את הפוספטידיל סרים. זהו, הנה מלך ההדרכה שלנו היום, וזה הפוספטידיל סרין. פוספטידיל סרין הוא בעצם נוירוטרנסמיטור, עובר את מחסום המוח. הוא אחראי על העברה של ההוראות מהמוח כלפי מטה לפריפריה. הוא בעצם אחראי על הציפוי, על הציפוי של המעלים, אותו ציפוי שמצפה את קו התקשורת, לא, זה בלתי אפשרי היום, את קו התקשורת, כל ההנחיות מהמוח כלפי מטה מועברות בעצם על ידי קווי חשמל. קווי החשמל הם מצופים בחומר שנקרא מיאלין. אצל אותם ילדים על הספקטרום האוטיסטי, או ילדים שסובלים מביסות חושי, אותו ציפוי בעצם הוא פגוע. לכן הרגישות שלהם, אנחנו יכולים לחשוב על ילד עם הפרעות קשב וריכוז, שכל זבוב שעובר בכיתה בעצם מסיט אותו מהמסלול. יש איזושהי רגישות, יש איזושהי חיישנות יתר.
זה יכול להיות לחום, זה יכול להיות לקור, זה יכול להיות למילים, לתמונות, לסיטואציות שונות. אותו פוספטידיל סרין בעצם פועל על ציפוי המיילין, ומגדיל את היכולת של הילד לעמוד במצבי לחץ, ובעצם להיות, מקטין את, את הרצון הזה שלו להיות מוסת. הכדור הזה זה הכדור הראשון שלכם למצבי דיכאון, למצבי אובדנות, למצבי חרדה קשים. קחו בחשבון שאנחנו מדברים פה על התותח. זאת אומרת שאם ה-B6, ה-NT188 שהכרנו בהדרכות קודמות, אלו כדורי רובה, פה אנחנו מדברים על האמצעי החזק ביותר שיש לנו, הוא עובר מאוד מאוד בקלות את מחסום המוח. הכדור הזה של ביוקר עולה הרבה יותר מפוספטידיל סרין של חברות אחרות, בגלל היכולת של המולקולה לעבור את, את ה-BBB, את אותו מחסום מוח. הוא יעיל, עוד פעם, צריך לנסות כדי להבין את רמת היעילות של המוצר הזה. המוצר הזה מאוד מאוד חשוב גם באותם מצבים שאתן רוצות לגמול מטופלים מכדורים פסיכיאטריים. שזה בעצם אחד הנושאים הכואבים ביותר מבחינתי היום, כשאני מטפלת, אני חושבת שבערך 50% מהאנשים היום בארץ נטלו ברמה זו או אחרת נוגדי דיכאון או נוגדי חרדה. נכון שהחיים פה הם מאוד מאוד אינטנסיביים, מאוד מאוד קשים, וזה לא הולך ונהיה יותר קל, בכלל, בכלל, בכלל לא. ומצד אחד, ומצד שני, העמידות של האנשים היא הולכת בקטנה, זאת אומרת, דור הילדים היום הוא דור פחות עמיד, פחות יודע, יש לו פחות ארגז כלים להתמודד במצבי לחץ, ולכן מהר מאוד גם ילדים היום מגיעים מעבר לריטלין, לתרופות פסיכיאטריות אחרות, כמו סימבלטה, נוגדי חרדה לילדים, השימוש בזה הוא מאוד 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 נפוץ. גם הרבה ילדים שיקשו אפילו לטיפול פסיכולוגי יקבלו במקביל טיפול פסיכיאטרי, והיד על ההדק היא מאוד מאוד קלה. לגמול מטופלים מהכדורים האלה זה שווה ערך ללגמול מטופל מסמים. זה סם לכל דבר, ולכן מדובר בתהליך מאוד מאוד קשה, שיעשה בהדרגה, באיטיות, אתם לא מורידות בבת אחת, אתם מורידות את זה ממש ממש במיליגרמים, ולאט לאט, ויום כן, יום לא, זה תהליך מילה שיכול להיות לרח חודש, חודש וחצי ואפילו חודשיים, לא למהר בתהליך הזה, לא למהר כי אחרת הוא ייפול ויחזור לתרופה במינון יותר גבוה. כשאנחנו באים לגמול, באות לגמול מטופל מכדורים פסיכיאטריים, אחד האמצעים היותר חשובים שלנו זה בעצם הפוספטידיל סרין. עליו אנחנו מוסיפות את ה-B6, ואת האומגה 3, שאני תכף אדבר עליה בנפרד. ואז, יחד עם הטיפול הזה, ולמרות שכתוב על הפוספטידיל סרין לא ליטול עם כדורים פסיכיאטריים, יש לכם אישור מלא ממני, בשלב הראשון של החודש וחצי, חודשיים של הגמילה, אתן כן נותנות את שתי התרופות האלה במקביל, כי אין ברירה. ואז לאט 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 לרדת מהתרופות, כמובן זה מלווה בשינוי תזונה, בשיחות ובפעילות גופנית. יש חשיבות עצומה לשחרור של אנדורפינים בפעילות גופנית כדי לטפל במצבי דיכאון וחרדה. זה תנאי בל יעבור מבחינתי. זאת אומרת, אם מישהו יושב כל היום במשרד או יושב כל היום בבית ולא יעשה שום פעילות גופנית, האדרנל שלו תראה בהתאם, ויהיה מאוד מאוד קשה לגמול אותו מכדורים נוגדי חרדה. זה יכול להיות ריצה, שחייה, רכיבה על אופניים, ריקוד שאני מאוד אוהבת וממליצה, זומבה, ריקודי בטן, whatever, אבל צריכה להיות איזושהי פעילות, ופעילות אירובית כדי לשחרר את האנדורפינים.
המינונים לגמילה מכדורים פסיכיאטריים הם פוספטידיל סרין 1 ליום, BB6 5 טיפות פעמיים ביום מכל אחד מהם, ובואו נדבר רגע על האומגה 3. לפני שאת עוברת לאומגה 3, השאלה לגבי פוספטידיל סרין, שהוא בא רק בכדורים, או שיש אפשרות גם כן... רק בקפסולות, אנחנו עובדים איתו. אני, דרך אגב, אני מאוד מציעה לכל מי מכם שמתעניין בתחום הזה של ההפרעות קשב, המטפלת הבכירה ביותר בארץ בתחום הזה נקראת טלי אנגור. היא רוקחת, תואר שלישי, היא עושה איזשהן בדיקות בחול, והיא מטפלת... טלי, טלי אנגור באלף. אפשר להיכנס אליה דרך הפייסבוק או דרך הגוגל, ולעקוב, לראות תגובות של הורים, זה פשוט פלא מה שקורה שם, טיפול מאוד מאוד יקר, אבל היא משתמשת בדיוק בפוספטידיל סרין הזה, לילדים כבר מגיל 2-3, אני למשל לא עושה את זה, אבל היא בהחלט עושה את זה, על ידי זה שפותחים את הקפסולה ושמים במים. זה ממיס במים? אפשר לתת חצי קפסולה, זאת אומרת, לפתוח את הקפסולה, לא צריך חצי, אני לא אומר לסגור. לא צריך לתת קפסולה שלמה אצל ילדים. מישהו? טלי, טלי. אתי, אתי, אתי. זה בי שש פעמיים ביום, חמש טיפות? כן. רק בי שש, נכון? או לא עוד משהו? כבר אמרת לי שני הסוגים. בי קומפלקס ובי שש. בי קומפלקס, זהו. לא שמו. האם פוספטידיל סרין הזה גם מתאים לאנשים עם דמנציה או תחילת דמנציה? מאוד, מאוד, מאוד. זה ממש יכול לעצור, מפספס את התהליך. לא, מיכי חייב להיכנס לניוט. יודית, תשים יודית. לא, סגרתי, סגרתי. אם אתן נותנות את זה בתחילת, אנחנו תכף נדבר על דמנציה, אני קצת אתן לזה גם כמה מילים. אז דיברנו עכשיו על פוספטידיל סרין, גם לגמילה מתרופות פסיכיאטריות, גם לילדים על הקצה של הספקטרום. זו לא תהיה בחירה ראשונה שלי לילד עם הפרעות קשב וריכוז, אבל בהחלט ככל שננוע צפונה על אותה סקאלה של הספקטרום, אתם בהחלט בהחלט יכולים להשתמש בזה, גם אצל ילדים עם הפרעות קריאה ולמידה, בהחלט מאוד מאוד משפר זיכרון ויכולת ריכוז. תראו, הכדור הוא יקר, הכדור עולה בערך 500 שקל לחודש, אז כמובן שאנחנו לא נשתמש בו במצבים כליליים, והוא דפינטלי מיועד אך ורק למצבים מתקדמים וקשים יותר. אתי, כן? זה נשמע לי כמו שהייתי רוצה לתת את זה גם לפיברומיאלגיה, גם לטרשת נפוצה. טרשת נפוצה. בהחלט כן, כי זה בדיוק נוגע במקום של הטרשת. פיברומיאלגיה, את יכולה להשתמש במגנזיום שלנו, שהוא הרבה יותר זול, והוא יעשה עבודה טובה מאוד, אלא אם כן הפיברומיאלגיה באה לידי ביטוי בדיכאון מאוד מאוד קשה, ואז זה יהיה חלק מהטיפול. בהחלט כן. הרבה פעמים זה מלווה בדיכאון. נכון, זה אחד הסימפטומים של הפיברו, אבל כל אחד, את יודעת, לוקח מה... אם זה רק כאבי שרירים מאוד מאוד קשים, אז זו לא תהיה הבחירה. הנה, הדיכאון הוא הדיכאון בנדודי שינה בלילה. הם בעצם הסימפטומים הבולטים, אז בהחלט הפוספטידיל סרין יהיה חלק מהטיפול. ואז המינון יהיה עדיין אחד ליום? אחד ליום, כן. אני לא משתמשת ביותר מאחד ליום. אני אגיד לכם באיזה עוד מצבים אני מרבה להשתמש בפוספטידיל סרין. וזה אותם מטופלים. יש מטופלים, למשל, עם מיגרנות, או כאבי גוף, שאני איכשהו מתשאלת ובודקת, וגם בבדיקה שלי אני לא רואה סמנים מאוד גבוהים של דלקת, וגם בבדיקות אני לא רואה, והם מתלוננים והם מתים מכאבים. זה מטופלים שאתם צריכות מאוד מאוד להיות ערות אליהם, אבל אלה אותם מטופלים שסף הכאב שלהם הוא חריג. כל כאב קטן, כל עכבר, הופך להר. הבעיה עם האנשים האלה שהם לא מאובחנים והם משתמשים במשככי כאבים שברמה הולכת וגדלה, עם
כדורים נגד מיגרנה, עם אופיאטים, עם קנאביס לפעמים. כאשר אתם מזהות בעצם שהכאב הוא הציר שסביבו מסתובבים החיים של המטופל או המטופלת שלכם, או שאתם צריכות עוד פעם גם להיות ערות מאוד למצבים שבהם מטופלים או מטופלות פשוט מכורים למשככי כאבים. זה נורא נורא כיף לקחת בבוקר אופטלגין או שני אקמול ולא לחוש שום כאב במהלך היום. זה כיף. זה מין איזה עולם אוטופי אצל חלק מהמטופלות שלנו. אותם מטופלים שאתם מזהים, שהם מתלוננים על כאבים נוראים, ואתם חושדים שהמקור של הכאב הוא רגשי, הוא צורך בתשומת לב, או הוא איזשהו סף כאב לא תקין בגלל שהציפוי של המעלים שלהם פגוע, זה יהיה הטיפול שלכם. זה בדיוק המקום שהפוספטידיל סרי נכנס לפעולה. אחרי ההדרכה, אחרי שאני מדברת אתכם על זה, ככה תפתחו עוד חלון למטופלים, באמת, בעיקר אלה שמתלוננים על כאב, ותנסו לבדוק את המטופל מההסתכלות הזו שאני מציעה כרגע, של התמכרות לכאב או התמכרות למשכך כאב, זה פחות או יותר, בסופו של דבר, אותו דבר. לגבי דימנציה ופרקינסון ואלצהיימר, שזה אפילו נושא שיכול להוות נושא להדרכה שלמה, אני רוצה להעיר את תשומת לבכם לכמה חידושים מאוד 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 מעניינים בהסתכלות על המצבים האלה. קודם כל זה הפך להיות נפוץ יותר, כי יש הזדקנות מאוד גדולה של האוכלוסייה, זאת אומרת, אנשים פשוט מעריכים חיים, חלקם בכיף ובסבבה, וחלק גדול מהם במצבים מאוד מאוד קשים, של הם הופכים להיות חצי אדם וחצי צלם. לי מאוד קשה עם זה, אני חייבת לציין. היום יודעים לקשר בין אותה דימנציה ואלצהיימר לכמה סיבות. אחת, התרופות, אותן תרופות שהמטופלים הקשישים נוטלים ללחץ דם, לסכרת, בעיקר סטטינים לקולסטרול, נטילה של התרופות האלה מאוד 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 מחמירה את המצבים של אלצהיימר והדימנציה. דרך אגב, אתמול פרסמו גם משהו בהקשר של הקורונה, שגם הקורונה מתיישבת והורגת, הופכת להיות אלימה יותר אצל אותם מטופלים עם אלצהיימר. הדבר השני שמאוד מאוד מסקרן ומעניין, שמצאו אצל חולי רפיון מוח, זה קלמידיה. אני דיברתי קצת על קלמידיה, שאנחנו יודעים שהיא נמצאת כמובן בעברי המין, וצריך להיות מאוד מאוד ערים אליה, כי הרבה פעמים תגרום להפלות חוזרות ונשנות וקושי להיכנס להיריון. הסימפטום שלה הוא גרד וגינלי. קלמידיה אפשר למצוא בעיניים, וזה ייצור דלקות עיניים מאוד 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 קשות, חוזרות ונשנות. קלמידיה יכולה להיות על האור וליצור פריחות אור מאוד קשות, אבל באמת מה שמעניין מאוד, שמצאו אצל חלק מאותם מטופלים, קלמידיה במוח, תראו, לעבור לחיידק, לעבור את מחסום המוח נדרש, זה כמו סופרמן, זה כמעט ולא קורה, מחסום המוח מאוד מאוד מגן עלינו, מכניסה של חיידקים, נמצא אצלם גם קלמידיה וגם קנדידה במוח. והדבר הרביעי זה הנושא של מתכות רעילות, שאין אחד הגורמים היותר ברורים וידועים למחלות כמו פרקינסון ואלצהיימר, וכמובן קחו בחשבון היום את המהירות שבה מבצעים השתלות של מתכות לחניכיים וכמה קצרה הדרך להגיע למוח ולגרום להידרדרות מהירה יותר בזיכרון ובתפקוד המוחי. אז שמגיע אליכם מטופל
עם אלצהיימר, או הילדים שלו, או המשפחה שלו, חשוב לשים לב ולנסות להבין מה יוצר את ההידרדרות. תראו, ואני אדבר איתכם בכנות, אם מגיע מטופל שכבר בקושי מזהה את בני המשפחה שלו, אני לא אתחיל לטפל. אין טעם. אם מגיע מטופל בגיל של בין 65 ל-70, והוא עדיין מתפקד, ויש לו מדי פעם התקפים של שכחה, של חוסר ריכוז, יש גנטיקה במשפחה של אלצהיימר, יש מצבים של חוסר שקט, של חוסר ריכוז, הוא לא מסוגל, הוא בן אדם שהיה קורא, בן אדם משכיל, הוא לא מסוגל לקרוא את הספר, לראות, זהו הנקודה שבה אני נכנסת. ואז אני אכנס עם הפוספטידילסרין, אני אשלול המצאות מתכות רעילות, המצאות מזהמים, חוסרים תזונתיים, ב-12. אני אשלב את הפוספטידילסרין עם טיפות של חומצה פולית, טיפות של B12, אומגה 3 שאנחנו תכף נגיע אליה במינון גבוה, וכמובן כל מקרה לגופו, לא לשכוח את הנושא של החיידקי מעיים, אף פעם לא לשכוח. אבל באמת להתחיל לטפל במישהו שעדיין יש מוח, שהמוח עוד לא הפך לאיזושהי עיסה לא מתפקדת. מדובר על טיפול יקר, צריך להכין את המשפחה, לראות אם היא מוכנה להוציא משהו כמו 1,000 שקל לחודש במשך חצי שנה קדימה, ואם כן, צאו לדרך, יהיו לכם תוצאות נהדרות, גם ברמת מצב הרוח וגם ברמת התפקוד. אבל זה לא לחודש ימים. אני מאוד אוהבת שמגיע אליי מטופל או מטופלת לתת תוכנית קדימה, גם ברמת הערכה הכספית, להוריד התנגדויות ולא להתחיל ואחרי חודש יבוא ויגיד, אין לנו כסף להמשיך. אז חבל שהתחלנו, פשוט חבל שהתחלנו. זה לגבי הפוספטידיל סרין, אני משתמשת במוצר הזה המון, ובואו נדבר רגע על האומגה 3. אומגה 3 אנחנו יכולים בעצם להפיק משני מקורות, אחד זה מדגים והשני זה מהצומח, משמן בוראז' ואחרים. אני יכולה להגיד לכם בוודאות שאם אנחנו מחפשות את האומגה 3 כדי לפעול על המערכת הקרדיו-וסקולרית, אבל אם אני באה לטפל בילדים על ספקטרום האוטיסטי, ואין להם אלרגיה או רגישות לדגים, אני ללא ספק אבחר באומגה 3 במקור של שמן דגים. אני רוצה להסביר רגע משהו על האומגה 3. האומגה 3 היא חיונית, היא מהווה, בכלל חומצות שומן, מהוות חלק מאוד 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 גדול מהמוח האנושי. היום יודעים להגיד באופן חד משמעי, שילדים על הספקטרום, היכולת שלהם להפיק חומצות שומן מהמזון היא לקויה. המולקולה של החומצות שומן היא בדרך כלל מולקולה גדולה מאוד, ולכן העבירות שלה במעיים היא נוקשה יותר, היא קשה יותר, היא קטנה יותר. המוצר שאתם רואים של ביוקר של אומגה 3, הוא מוצר שמיוצר בשיטה טכנולוגית שונה לחלוטין, ואני קצת ארחיב על זה את הדיבור. קודם כל, כמובן, שזה מופק מדגים קטנים, ממעמקי האוקיינוס, נבדק על ידי ארגון גרינפיס, ונמצא נקי לחלוטין משאריות של קרינה רדיו-אקטיבית ושל מתכות. החברה היחידה, דרך אגב, שנבדקה ונמצאה נקייה. זה עובר את התהליך של הדרי סל, אותו תהליך שדיברתי עליו קודם, שהם בעצם לוקחים את המולקולה של החומצת שומן, ומצמצמים אותה פי 5 מיליון, כדי שתהיה לה עבירות גדולה יותר במעיים. אבל יש משהו בהקשר של האומגה 3, שלצערי הרב חברות אחרות מטעות אותנו כמטפלים ואת המטופלים.
האומגה 3 הוא טריגליצריד, זאת אומרת, הוא מולקולה שמורכבת משלוש מולקולות, כאשר בטבע היחס בין המולקולות הוא אחיד, וה-EPA ל-DHA ולשלישי שמשום מה פרח לי מהראש כרגע. מה עושות חברות אחרות? הן שוברות את המבנה של הטריגליצריד, ואומרות לכם, וואו, תראו, יש לי פה אומגה 3 שה-DHA גדול פי 2 מה-EPA. במצב הזה שבו אנחנו שוברות את המבנה הטבעי של הטריגליצריד והופכות אותו למשהו אחר, זה כבר לא אוכל, זה הופך להיות תרופה. הגוף לא מזהה את זה כבר כמזון. מבחינת, דרך אגב, ביוקר והמדען הראשי שם, הוא רואה את זה בחומרה מאוד מאוד גדולה, וביוקר מאוד מאוד מקפידים לשמור על המבנה המקורי והראשוני של המולקולה, מבחינת הטריגליצריד. הטכנולוגיה הזאת נקראת נאו 3, כמו שאמרתי, בלעדית לביוקר, והמוצרים שלנו הם זמינים ופעילים פי 3, זאת אומרת שאם אני נותנת קפסולה אחת של ביוקר של 1000 מיליגרם, זה שווה ערך לשלושה או לשלושת אלפים מיליגרם של חברה אחרת. אפשר לפתוח, לעשות חור בקפסולה, להוציא יוצא קרם, לא שמן, כי זה אמולסיה, ולהשתמש בזה גם לתינוקות, גם לילדים בכל גיל. הטעם כמובן זה טעם של שמן דגים, אז לראות אם המטופל שלנו מסוגל ויכול לאכול את זה. האומגה 3 היא חלק בלתי נפרד מהטיפול שלנו על הספקטרום, מקשב וריכוז עד אוטיזם, דיכאון ואלצהיימר, כי כמו שאמרתי, זה מהווה אחוזים מאוד מאוד ניכרים מהמוח האנושי. אז בעצם הספקנו לדבר על ילדים על הספקטרום, ילדים עם הפרעות התנהגות, נשים ובוגרים עם חרדה ודיכאון, אלצהיימר, זיכרון ודימנציה. יש שאלות על הפרק הזה, משהו שאולי איזה בעיה שלא הזכרתי, עוד לא ברור לכן איך לטפל בה? הכל ברור? יפה. אני רוצה לשאול, רק להיות בטוחה, התסמונת של הרגל הקופצנית. כן. גם אומגה, גם פוספוסדיל, סרין. קודם כל B12. קודם כל B-קומפלקס וB12, זה יכול בהרבה מאוד מקרים לפתור את הבעיה. עוד פעם, גם פה את יכולה להשתמש במגנזיום, מגנזיום טאורט למשל, שהוא הרבה יותר זול מהפוספוסדיל סרין. זאת אומרת, זה לא מצא שהייתי מתחילה עם הפוספוטידיל סרין בגלל העלות שלו. הייתי מנסה עם מגנזיום, טאורט, B-קומפלקס ו-B12 להשתלט על הבעיה. כן, אין לה בעיה של B12, אבל היא לוקחת B-קומפלקס והיא עם פרקינסון, אז מתבקש. עם פרקינסון, אז את נותנת את הפוספוטידיל סרין בכל מצב של רעד, דרך אגב. גם אם הוא לא מאובחן כפרקינסון, ללכת אוטומטית על הפוספטידיל סרין, זה פשוט לא יאומן מה שהמוצר הזה יכול לעשות. תודה. בבקשה. אוקיי, מי שמכן מחזיקה את הקטלוג, בעצם אנחנו מגיעות עכשיו לפרק של הפרוביוטיקה שכבר עברנו עליו עכשיו, על הריפליט, על הביו-אצידופילוס, אינט ב-1. ואנחנו מתקדמות לפרק שנקרא קרדיו-וסקולר. מה שאנחנו נעשה בעצם היום, לא, זה לא טוב לי. אתם יודעות מה, אני לא רוצה להתקדם לקרדיו-וסקולר, כי אני רוצה לתת הדרכה מלאה בנושא קרדיו-וסקולר בשבוע הבא. מה שאני רוצה לעשות כרגע איתכם, אחרי 4-5 הדרכות שעברנו ביחד,
זה לנסות ולהרכיב ולעשות מה שאני קוראת ניתוחי מקרים. האם למישהו מכם יש איזשהו מקרה של ילד, ילדה, משהו על הספקטרום שעם תשאול מלא מתחת ליד כרגע? לא, אוקיי, אז בואו ננסה לעשות את זה ביחד, ומגיע אליכם לקליניקה. ילד בן 6, דרך אגב, התקשרו אליי בדיוק השבוע, ילד בן 6 שמאובחן על הספקטרום בהפרעות קשב וריכוז קשות מאוד, שימו לב למה שאני אומרת לכם כרגע, עם הפרעות חרדה, ועם מצב שאותו ילד בא להורים ואומר, אני רוצה להתאבד. זה לא מאוד מאוד נפוץ, אבל זה מזעזע. עכשיו, הילד הזה מקבל המלצה לריטלין, כאשר ריטלין יכול להגביר נטיות אובדניות. והיו לי כבר מספר מטופלים שאני, כידוע לכם, 30 שנה עובדת, ואני התרעתי על כך אצל האמא לה בילדות, ובגיל 16-17 היו לי שלושה מקרים כאלה, שהיה ניסיון התאבדות אחרי שההורים בעצם נתנו ריטלין. זה גם דרך אגב משהו שידוע וכתוב במאמרים סביב הריטלין, זה מאוד מאוד מפחיד, זאת אומרת, זה אחת התופעות מעבר לאובדן תיאבון ומצב רוח ירוד ומוטיבציה, אחת התופעות המסוכנות ביותר היא הגברה של הנטייה לאובדנות. אבל פה אנחנו מדברות על ילד מאוד מאוד קטן, שעדיין לא נטל, הוא בעצם כן נטל את התרופה, פשוט הפסיק אותה בתקופת הקורונה, והוא מצהיר שהוא רוצה להתאבד, שזה חריג מאוד מאוד בגילאים האלה. הפרעות החרדה שלו הן מאוד מאוד קשות, וזה פחות או יותר מוריד את כל הבית, האחיות הקטנות וההורים שעולה. הילד כן נמצא בטיפול פסיכולוגי, והוא מגיע אליי, ואני מתחילה לתשאל, ושימו לב, הילד הזה נולד בניתוח קיסרי. מה אומר לנו כשאני אומרת לכם עכשיו, ילד נולד בניתוח קיסרי? זה אינדיקציה למה? מצוקה? מצוקה רגשית ומה עוד? חסר בחיידקים הטובים. נכון, יהודית, חסר בחיידקים טובים. חסר בחיידקים טובים יוביל מיידית ליותר רגישויות למזון ופחות יכולת הגנה מפני מזהמים. זאת אומרת, כשאני אומרת, תינוק הזה שמגיע אליי לטיפול נולד בניתוח קיסרי, זה מיד מדליק לכם שתי נורות אדומות. אחת, רגישות למזון, שתיים, כושר לוחמה ירוד במזהמים. מסתבר שהילד הזה בגיל 4 עבר בצורה מאוד מאוד קשה וירוס של מחלת הנשיקה. הוא היה כמעט חודשיים בבית במצב מאוד מאוד קשה, עד כדי חוסר יכולת לעמוד על הרגליים. לקח המון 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 זמן להבחן את הווירוס הזה. וכמו שאנחנו יודעות, וירוס מחלת הנשיקה לא ממהר לצאת מהגוף, ויש קשר מאוד מאוד גדול בין המצאות של וירוסים למצבי חרדה אצל ילדים. זאת אומרת, שימו לב כמה הילד הזה מועד לפורענות. הוא גם נולד בניתוח קיסרי, והוא גם עבר וירוס מאוד מאוד קשה. בשלב הזה אני כבר יודעת איפה אני מתחילה לטפל בילד, ומה גורם לשתי הבעיות המאוד מאוד קשות שבגללנו הגיע אליי, שזה הפרעות חרדה, אמיתיה אובדנית והפרעות קשב. ואז אני מתשאלת אותו לגבי מערכת העיכול, וראו זה פלא, הילד הזה משלשל מספר פעמים ביום, מתלונן באופן תחוף בטן, צריבה ועודן בפי הטבעת, צריבה ומה? עד כדי, צריבה ועודם, הדמומיות בפי הטבעת, עד כדי דימום לעתים מרוב הגירוי שם ומרוב השלשולים, נטייה לפריחות על האור, ושינה נוראית בלילה. האמא מתלוננת על כך שהילד הזה
קם עם סיוטי לילה, ורץ אליהם למיטה, אפילו בגיל הזה של גיל 6-7. מה אמרתי לכם עכשיו בחלק האחרון? בעצם מה אמרתי לכם שיש לילד? כשאמרתי לכם שהוא מתעורר בלילה ושורף לו בפי הטבעת והוא משלשל, מה אמרתי בעצם? שמה יש לו? איזושהי מעורבות של חיידקים או של... תולעים, נכון קרן? תולעים או פרזיטים? חד משמעית, סגרתי את זה. זאת אומרת, הילד הזה גם עבר וירוס. גם יש לו פרזיטים ותולעים מאוד מאוד אלימים, ומה שסוגר לנו את האבחון זה שהילד הזה מטורף על מתוק, הוא לא רוצה לאכול שום דבר, כמעט יש בררנות אוכל מאוד מאוד קשה, ומשיכה עזה למתוק. יופי, זה הילד. הילד הזה נטל חודשיים לפני הקורונה, רטלין, זה גם לא עזר לו, הפסיקו בקורונה, הוא במצב מאוד קשה, וככה הוא מגיע אליכם לקליניקה. בואו תדברו איתי איפה מתחיל הטיפול פה. מה הבסיס? קודם כל, תשבר את החיידקים של המעי. נכון, איך אני אעשה את זה? אם ביואצידופילוס, אם בי אחד או ריפליט? לפי הגיל שלו, בגלל שהוא... זה לא הגיל, זה לא הגיל, זה המצב. אז יכול להיות שהרפליט, כי הוא הכי חזק. נכון מאוד, הילד הזה יקבל ממני רפליט כפית פעמיים ביום. אין מצב בסיטואציה הזו, במטופל הזה, שהמצב שלו כל כך קשה, והפרזיטים הם כל כך דומיננטיים, להתחיל עם ביואצידופילוס, אנחנו לא חוסכות כסף למטופל שלנו אף פעם, כי על ידי זה שאנחנו חושבות שאנחנו חוסכות כסף, אנחנו מונעות בעצם ממנו טיפול וגורמות לו נזק. במצבים האלה זה ריפליט, או כפית בבוקר, כפית בערב, או שתי כפיות בבת אחת בערב, כי הלילות שם הם גהנום. הוא יקבל נוסף לריפליט פרצידין, ואז אם אני אתן את הריפליט בבוקר, אז הפרצידין יהיה בערב, או ההפך, אם הריפליט בערב, הפרצידין בבוקר. הוא יקבל שינוי תזונה טוטלית, ואז האמא אומרת, מה, הילד הזה בלי מתוק, הוא לא יכול לחיות, זה בדיוק היתרון של הריפליט. הוא תוך יומיים, שלושה, יוריד את הצורך של הילד הזה במתוק, ואני להורים כאלה אומרת באופן חד משמעי, או שהוא אוכל אוכל, או שהוא לא אוכל כלום. החשיבה הזו של הורה, שאם הוא לא רוצה לאכול צהריים, והוא יאכל פרוסה עם שוקולד, זה אוכל, לא רק שזה לא אוכל, אלא שזה גם לוקח מהגוף ויטמינים. זאת אומרת, זה לא נותן, אלא לוקח. לכן אין לי בעיה שהתינוק יזכה או הילד יזכה, זה חלק מתהליך חינוכי, הוא חייב לאכול ירקות, הוא חייב לאכול אוכל מבושל, להיות חשוף למגוון מזונות, ו... אחרי הריפליט זה גם יהיה אפשרי, זה יהיה בלתי אפשרי כל עוד הוא נשלט על ידי הפרזיטים. אז אני מתחילה ככה שבועיים, אם המצב הנפשי שלו מאוד מאוד קשה, אני אשלב כבר בשלב הזה הראשון את ה-B וה-B6 כדי להוריד את רמת הסטרס שלו. זאת אומרת שהטיפול הוא ריפליט שתי כפיות בערב, פרצידין 10 טיפות בבוקר, ויטמין B, 5 טיפות פעמיים, B6, 5 טיפות פעמיים, ואחרון חביב, אני מוסיפה את האבץ. התפקיד של האבץ פה הוא א', לטפל בווירוס, לחזק את המערכת החיסונית, וכי יש לילדים האלה קושי מאוד מאוד גדול בלספוג ולקשור אבץ במעיים, ויש אצלם חוסרים מאוד מאוד גדולים. הייתי סליחה, בקיצור את עוד פעם את המינונים, את בבקשה. רפליט שתי כפיות, או בבוקר או בערב. פרצידין 10 טיפות, הפוך מהרפליט. B ו-B6, 5 טיפות מכל אחד פעמיים ביום מתחת ללשון, ואותו דבר האבץ, 5 טיפות פעמיים ביום. מה שיקרה בשבועיים האלה בעצם... את לא להזכיר למה... עוד פעם יהודית? למה האבץ? האבץ כדי לטפל בווירוס,
לחזק את המערכת החיסונית, וכי יש אצל הילדים האלה מצב נפוץ מאוד של חוסר יכולת לקשור את האבץ במעיים, ולכן הם סובלים ממצבי חסר. הייתי את מתכוונת לאבץ בטיונין? לא, אבץ בטיפות, אבץ הסקורבט. לא שהבטיונין לא מתאים פה, אבל אני לא, הוא לא בולע כדורים, ולכן אני אעדיף את הטיפות. מה שיקרה ביומיים שלושה, ביומיים הקרובים, יהיו לילות מאוד מאוד קשים. אני, ההורים משתפים אותי ממש בהתקפי זעם. שלשול יכול להיות, פריחה על האור יכולה להיות. אני כמובן נותנת, מאוד מאוד חשוב לתת פרטי קשר שלכם, אם זה מייל, אם זה פלאפון, לבקש מההורים לתעד את הצבע של הצואה, את המרקם, את הריח, את הריח של הגזים, זו אינדיקציה מאוד מאוד חשובה עבורכם כדי לדעת מה קורה עם הפרזיט משם, לעקוב אחרי האודם בפי הטבעת. השלושה ימים הראשונים יהיו קשים מאוד, ולאחר שלושה ימים יהיה שיפור בעיכול, יהיה שיפור בתזונה, ולקראת סוף השבועיים האלה אני כבר מצפה לשיפור בהתנהגות וביכולת שלו לתפקד ביום-יום, כמובן גם בשינה בלילה. זאת אומרת, רמת הצפי שלי מטיפול כזה היא מאוד מאוד גדולה. מאוד מאוד גדולה. במידה בשנייה, סליחה, באותו ילד היה מגיע אליכם עם אותו סיפור, עם אותו מקרה, בגיל 12 לצורך העניין, ואחרי ניסיון התאבדות, אז הייתי כבר מוסיפה גם את הפוספטידיל סרין בשלב המוקדם יותר. אתי, תזכירי בבקשה, מאיזה גיל מתחילים לתת פרוביוטיקה לילדים? את הריפליט את יכולה לתת כבר מגיל שנה וחצי, שנתיים במינון נמוך. ולפני כן? את האינט בי אחד, יש מוצר יהודי לגיל אפס עד גיל שנה וחצי. ואם יש בעיות עיכול שכן קשורות לקיבה? את לא יכולה לתת את הריפליט לפני גיל. החיידקים של הביפידום באופן עקיף ישפיעו על חומצת הקיבה, אבל עד גיל שנה וחצי את נותנת אך ורק את המוצר של האינט בי אחד. אז להתחיל איזה אחד? עם הטיפות אבץ, האבץ הוא פרו-פקטור של חומצת הקיבה, וזה משהו שאת כן יכולה לתת כבר מגיל שלושה חודשים. אוקיי. והייתי לי השאלה, אם אני נותנת שבועיים ורואים שיש שיפור משמעותי, יש טעם להמשיך לעוד שבועיים או ש... לא, אין צורך. אחרי שבועיים הוא צריך להגיע אלייך כבר, ואז אם יש שיפור דרמטי, את יכולה לעבור במקום הריפליט לביו-אצידופילוס, ועם כל שאר הדברים להמשיך. ואם אין שיפור דרמטי, אפשר להמשיך עוד שבועיים? קשה לי, האמת, אני אומרת לך את האמת, קשה לי מאוד מאוד להאמין, אבל אם אין שיפור, תראי, חייב להיות שיפור דרמטי במערכת העיכול. יכול להיות שיהיה שיפור דרמטי במערכת העיכול, וזה עדיין לא ישליך על מערכת העצבים, מה שאומר שאת מוסיפה את הפוספטידיל סרין. אבל לגמרי מניסיון שלי, אין סיכוי שאחרי שבועיים בטיפול כזה, לא יהיה שינויים מאוד מאוד גדולים. אם אין לך שיפור של 50-70%, תיקחו 180 מעלות מהטיפול. זאת אומרת, זה טיפול מאוד אינטנסיבי, שהצפי שלי לשינוי הוא חד משמעי וגדול מאוד. רק שאלה, זה מה שרציתי להבין. אז את הריפליט בעצם של התותנת שבוע או שבועיים, לא יותר מזה. זאת אומרת, ברמת העיקרון, זה התודה. נכון, זה לגבי ילדים. אם יש לי שיפור של 50% ואני רואה שעדיין יש פינות לא סגורות, אז אני אמשיך עם הריפליט. השיקול לגבי הריפליט הוא בדרך כלל שיקול כלכלי. הבנתי, אם אוקיי. אם יכולה, אני אעבור למוצר פשוט יותר. אם אני... הרבה פעמים מטופלים או הורים יגידו לכם, בואי בואי, אל תעשי שינוי. תני לנו את זה לעוד שבועיים. כן, זה בדיוק. זה מאוד מאוד חשוב, יש פתגם שאני עם הצלחה לא מתווכחים. כי הרבה פעמים אנחנו עושות שינוי, אפילו איזשהו שינוי מאוד מינורי בטיפול, ובום. פתאום זה מפסיק לעבוד לנו. אז אם יש הצלחה מאוד גדולה, תמשיכו עם הריפליט, אפילו תורידו את זה משתי כפיות לכפית ליום. יש הבדל מאוד גדול בויטליות וביכולות של הריפליט מול כל מוצר אחר. כן, בדיוק בגלל זה שאלתי. כן, בגלל זה שאלתי. עוד קצת
הזמן, גם אם תמשיכו במינון נמוך יותר, אני אוהבת לעשות את התהליך מעבר מהריפליט לביו-אצידוקינוס בצורה הדרגתית יותר. אוקיי, תודה רבה. מה שכן מאוד מאוד חשוב בשלב מאוחר יותר, אחרי חודש וחצי או חודשיים, זה להוסיף לטיפול את הפרמטרול, את אותו תוסף שמרפא את ריריות המעיים, כדי לנתק את הקשר בין מערכת העיכול למוח, כדי ליצור איזשהו מחסום נוסף שמגן על המטופל שלנו. אוקיי. ובואו ניקח מקרה אחר של אישה שמגיעה אליכם בגיל 45, היא עוברת עכשיו תהליך גירושים מאוד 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 קשה, היא חווה התקפי חרדה, היא מובחנת בהתקפי חרדה, אם זה דופק לב מהיר בעיקר בלילה, הזעה, עייפות, חולשה ועצבנות, וזאת המטופלת שמגיעה אליכם לקליניקה. עכשיו יש לנו פה שני פרמטרים שמאוד מאוד חשוב להתחשב בהם. אחד זה כמובן התקופה והסיטואציה של הגירושים הקשים, שכמובן זה לבד יכול לגרום לכל התופעות. אבל צריך להתייחס לגיל שלה. הגברת שלנו היא בת 45. היא נמצאת בפתחו של גיל המעבר. ולכן התגובה שלה יכולה להיות הרבה יותר קשה מתגובה של בחורה בת 30 באותה סיטואציה. אז חשוב מאוד שנתשאל אותה לגבי המחזור שלה, מה קורה איתו, האם הוא סדיר, תדירות, האם הדם הוא באותה רמה, האם יש הפחתה בכמות הדם, והאם כבר התחילו תופעות של גיל מעבר, גלי חום וכדומה. לשאול אותה כמובן תמיד אוטומטית על מערכת העיכול שלה, כדי לשלול על מערכת העיכול והווגינה. זה שתי שאלות שלא משנה אם מטופל או מטופלת מגיעים בגלל בעיות שיער, גדילת ציפורניים או חרדה, אלו שתי שאלות שנכנסות אוטומטית לכל תהליך תשאול שלכם, כאשר בנושא של המערכת העיכול אתן יורדות לרזולוציה מאוד מאוד קטנה, זה הריח, זה הגזים, זה הצרבות, זה הבחילות, זה המרקם של הצואה. זו האינדיקציה שלכם בהמשך, זו הדרך שלכם לעקוב אחרי מצב מערכת העיכול. וגינה אותו דבר, הפרשות, גירודים, צריבה, כאבים במגע מיני, חוסר נעימות, צריבה בשתן, חשק מיני, גם שאלות שמאוד מאוד חשוב שיהיו חלק מהתשאול שלכם, בטח בסיטואציה של האישה שאני דיברתי קודם. אז היא אומרת לנו שהמחזור של הסדיר לחלוטין, אין לה תופעות גיל מעבר, היא מקפידה על תזונה נכונה ועל ספורט, ומערכת העיכול שלה תקינה לחלוטין. זאת אומרת שאנחנו יכולים כרגע בשלב הזה לקשר באופן ישיר, בין הסיטואציה, בין הלחץ, בין הסטרס, בין המלחמה הזו שהיא מצויה בה, לבין המצב הרגשי שלה. בואו נחשוב מה יכול להתאים כטיפול במצב הזה, מה עולה לכם בראש. ה-B-קומפלקס וה-B6. B-קומפלקס, B6, נכון מאוד, ו... אני כן הייתי משתמשת בפוספטידיל סרין במצב הזה, כי ההתקפי חרדה הם מאוד מאוד קשים, כדי להגדיל את היכולת שלה להתמודד, להגדיל את העמידות שלה במצבי לחץ, ואז ה-B6, יחד עם הפוספטידיל סרין, יכולים להביא תוצאות מאוד מאוד יפות. אופציה אחרת היא לקחת את ה-B6, יחד עם ה-Wild Yam, עם הבטטה המקסיקנית, שגם מאוד מאוד מתאימה, אם בגלל הגיל, ואם בגלל תופעות החרדה שמקושרות לאדרנל. המינון יהיה בטטה מקסיקנית בוקר בצהריים, וטיפות B ו-B6 בהתאמה, 5 טיפות פעמיים ביום, תחת הלשון.
ה-BB6, חמש טיפות מתחת לרשם? חמש טיפות, כל אחד מהם פעמיים ביום, זה מינון שהוא די, די קבוע. סבתה? יכולה לחזור שוב? כדור בוקר, כדור צהריים. תודה. אנחנו נעצור בשלב הזה. למה לא לתת לה אבץ? לתמיכה גם כן במערכת החיסון בגלל הסטרס שהיא עכשיו עוברת? עוד פעם, יש עוד עשרות דברים שאפשר לתת לה. אני בדרך כלל לא נותנת יותר משלושה-ארבעה מוצרים למטופל, כדי לא להמיס גם כלכלית וגם לא להמיס ברמת הבליעה. את השיקום של מערכת החיסון אני אוכל לעשות בשלב מאוחר יותר. אם היא הייתה באה ואומרת, אתי, תקשיבי, אני שלושה חודשים עם... שפעת שלא עוברת, או עם תחושה של חולשה של השחירים, או איזושהי עייפות או לאות חריגים, אז הייתי, אם הייתה בעיקר מתלוננת על כאבי שרירים, משהו שהיה מדליק לי נורה של וירוס, אז הייתי לוקחת את הטיפול יותר לכיוון המערכת החיסונית, אבל זה לא מה שקרה אצל המטופלת הספציפית הזאת. זאת אומרת, אצלה פגיעה של הסטרס הלכה יותר לכיוון האדרנל, ולחרדות, הגוף לא יפגע במקביל בכמה מערכות עיקריות. בסדר? בסדר גמור. יופי, אנחנו בהדרכה הבאה שתהיה ביום רביעי הבא בשעה 12, נעשה את הנושא של הקרדיו וסקולר, כל הלחץ דם, סכרת, שומני דם וכל מה שנספיק. ותודה רבה לכל מי שהגיע, ואני כמובן מבינה... תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. יום נעים לכולם. יום נעים לכולם. תודה. חג שמח. חג שמח. לא לאכול יותר מדי. לא לאכול יותר מדי גבינות. יותר מדי גבינות. ביי. להתראות. רגע, עכשיו.